את זוכרת את ההחלטה האחרונה שלנו בממ"ד? שאלתי אותך, נלחמים או נכנעים? אמרת לי נלחמים, אז נלחמתי. שירי, אני מצטער שלא הצלחתי להגן עליכם. אם רק הייתי יודע מה יקרה, לא הייתי יורה. אני רוצה לבקש מכם סליחה. בשם ההנהגה והצבא שלנו, שלא היו שם בשבילכם באותו היום. ושלקח להם כל כך הרבה זמן להחזיר אתכם לאדמה שלכם. בבקשה תשמרו עלינו. מלמעלה, 5 מלאכים, שהם רק שלי. אז תחבקי את אבא ואמא חזק בשבילי, ותשמרי לי עליהם. ובבקשה, תשלחו לי פה אנרגיות שיוציאו את כל הרוע מהעולם, ושישאר פה רק טוב. אני מבטיחה לך, בז, כמו שהבטחתי לאבא ואמא, שהמפלצות מעבר לגדר לא יצליחו במשימה שלהם. הם לא יכניעו אותנו, הם לא ישברו אותנו. להפך, המשימה שלהם נכשלה. כי אנחנו התאחדנו, כי התחזקנו, כי נהיינו בלתי מנוצחים, והם הפסידו.